יופי. יופי ברזל עם עוד קלטות לכל אירוע. אני רוצה קראת את זה בבקשה. בוא'נה, הביאו עליי פריק, מה זה? למי קראת פריק, מה? לאליהו הנביא ואשתו ורעייתו ואמא שלו ודודה שלו והכלב לו צ'אנקי. בוא'נה, החלק שלך עוד שנייה תמות. אני לא יודע בכלל מי זה אליהו הנביא. אני חושב שאני כמעט הופכת לחייזר, ועוד שנייה אני אעשה גרפס. הוא מוזר מאוד, לא יודע, אבל מוזר מאוד. שכחנו לעשות פאנצ'ליין. מי אתה מדבר, יא בן זונה? סוף סוף דואגים לצנזורה בערוץ הזה. למי זה קראת צרצור, יא בן? יודע מה, עופריק לגמרי, אני לא רוצה אותו בחנות שלי. לך תמות. היפף.